יש פסוק בישעיהו, אומר, השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. מה הכוונה? צדקו של מי? אז מי שמסתכל שם בפסוק, הכוונה צדקו של עם ישראל. כי הוא מדבר על עם בזוי ושסוי, והקדוש ברוך הוא רוצה לרומם את עם ישראל, אז באיזה דרך הוא מרומם את עם ישראל? הוא מגדיל את התורה ומאדיר אותה. מה זה מגדיל ומה זה מאדיר? מגדיל זה בכמות, מאדיר זה באיכות. זאת אומרת, התורה היא יותר אמיתית, היא יותר מכוונת, היא יותר שורה בשכינה. וזה מה שאנחנו מתפללים ואומרים, בהובה לציון, אנחנו אומרים, כל ההובה לציון עוסק בלהגדיל תורה בעם ישראל, כן? שנשמור חוקיך ומצוותיך בעולם הזה, ונזכה ונחיה וכו'. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת כוח לעם ישראל, זה בא מעוצמה של תורה. כך היה בזמן מתתיהו ובניו, שהם היו עוסקי תורתך, מתוך הבנה, מתוך תורה, היה להם עוצמה וכוח. אילולא זה, לא היה להם עוצמה וכוח, לא היה להם אמון, לא היה להם יכולת. וככה זה תמיד. התורה צריכה לחיות אותנו. חיי עולם נטע בתוכנו, כך נקראת התורה. הלוואי נזכה ללמוד תורה לשמה באופן הזה שהיא תחיה את עם ישראל.